ילדים ומדע זה למעשה ארגון שהוא נציגות של ארגון אורט העולמי שפועל במעל 60 מדינות בעולם, זה ארגון החינוך הגדול ביותר בעולם. המטרה העיקרית שלנו היא לקדם את הילדים, לקדם את המורים, להביא אותם למצב שהם עם יכולות ומיומנויות של המאה ה-21. הפעילות שלנו היוותה פריצת דרך בתחום החינוך הטכנולוגי והחינוך התקשובי במערכת החינוך בישראל. בית הספר הניסויי בתפן היה בין חלוצי הדרך בפעילות שלנו בישראל. סיימנו במסגרת שדרוג בפייס 1, קצת למעבדת המדעים, במעט מאוד ציוד אז. עכשיו הם נכנסים לפייס 40. המיוחד בבית הספר זה קודם כל איכות האוכלוסייה שנמצאת בבית הספר. צורת הלמידה פה, צורת ההוראה מאוד מעניינת, מאוד מגוונת, מאוד יוצאת דופן לחיוב. תלמידים מיוחדים בכל מובן אפשרי, נפלאים. הרכב הקבוצה מכיתה א' עד כיתה י"ב איננו מאפיין את כלל התלמידים בארץ. זה תלמידים נתנו לי לפני איזה כמה שנים, הם מכרו את זה בפסטיבל שיש לנו בסוף השנה, הם מכרו את זה וכתוב פה שהרכיבים הם 19% דשא ו-19% חופש ו-17% קרינה ו-11% יחפים. והעבודה היא בעצם להכיר כל ילד לעומק, ללוות אותו, את הליווי האינדיבידואלי שלו מצד אחד בצורה מאוד מאוד רצופה ומעמיקה, ומצד שני לא להיות בועה במערכת החינוך במדינת ישראל ולהגיד זה רק אנחנו והילדים שלנו. זאת אומרת, יש לנו מחויבות, אנחנו בית ספר ממלכתי, מוכר ורשמי של משרד החינוך. זה חלק מהעניין ומהמורכבות. בנינו פה חדר העצמת מורים קטן, כל עניין יחסי המבנה. סייענו לבית הספר, הן בתשתיות של מעבדת המחשבים שאנחנו פה נמצאים, חדר העצמת מורים, ציוד רב שיגיע עכשיו בקרוב למעבדת המדעים. אנחנו הוצאנו תלמידים לסמינרים בחו"ל, בלונדון, לסמינר בארץ במכון ויצמן. אני שנה שעברה השתתפתי בסמינר אילן רמון 2012 בקריית ים, שזה סמינר שעוסק במדעים. למדנו על המפץ הגדול, ראינו מצגת שמדברת על המפץ הגדול. הסמינר השפיע עליי על ידי כך שהוא נתן לי צורת הסתכלות שונה על הפיזיקה. בבית ספר רוב המגמות הן בתחום ההומני, רוח ומלל. ובמגמה שלנו יש שילוב בין מדע, מחשבה ומעשה. דבר שני, התלמיד לומד איך להגות מחשבה, רעיון, לתפור לו את החליפה לאט לאט, עד שיוצא תוצר דינמי שיש לו תפקיד ומטרה. מכטרוניקה זה בעצם הדרך שבה מתכנתים, או הדרך שבה מפעילים משהו. בוא נגיד שמשתמש במערכת של מחשב, אתה צריך לדעת איך להפעיל מחשב, איך הוא מופעל, ובדיוק מה המערכות שלו. אתה בונה בעצמך או חיים חדשים, או בעצם מכונה חדשה. אי אפשר לקיים למידה במקצוע הזה, בלי הערכות שקדימה המדע מספקת לנו. איך אתה גם נותן את הגוון המשפחתי הייחודי הזה, ומצליח גם לשמור על הישגים? ללמוד במקום שיודעים מי אתה. אנחנו שוקדים להעצמת המורים, בהכנסת טכנולוגיות חדשניות, ובבית הספר החדש שייבנה עבור בית הספר הזה ירושם כיתות חכמות ועוד ציוד מגוון ורב שיתרום רבות גם למורים, גם לתלמידים ולקהילה בכלל. מבחינתי החלום הוא שמדינת ישראל יהיה לה מספיק קאדר ומספיק מלאי של אנשים
שייתנו מענה לכל צורכי המשק והתעשייה, וקדימה מדע הוא חלק אינטגרלי מהתחום הזה.